כשהייתי קטן, היה לי חלום. חלמתי שיהיה לי אי טרופי. אי שכולו יהיה שלי, שאני אשב, ויש שם חול רך כזה, וקוקוסים, ויש שם בחורות רוקדות מקומיות עם מוזיקה וצ'קצ'ה, צ'קצ'ה. וחשבתי, כאילו למה שאני לא אשיג את החלום הזה? כאילו, כולם יש להם חלומות, אבל אני באמת הולך להשיג אותו. אז ידעתי, זאת הדרך שלי. קודם כל, נרשמתי להשלים את הבגרויות, נרשמתי לפסיכומטרי, חרשתי כמו משוגע, קיבלתי אחלה ציון, נרשמתי ללימודי הנדסה. 4 שנים של לימודים. זה היה ממש קשה, אני ישבתי, חרשתי ולא היה לי חיים, הכל בגלל החלום. האי הטרופי הזה החזיק אותי, פשוט 4 שנים שלמות החזיק אותי, סוף יצאתי מצטיין. יצאתי מצטיין דיקן. וידעתי שזה מקפצה, זה מקפצה, כי אני עכשיו יכול להשיג כל עבודה שאני רוצה. איך שגמרתי ללימודים, היה משבר בהייטק. לא ציפיתי לזה. אבל אמרתי, לא, זה לא מה שישבור אותי. כל בוקר, קמתי 7 בבוקר, קמתי, הסתכלתי על כל המודעות, שלחתי מודעות, שלחתי קורות חיים, הלכתי לרעיונות, כמו משוגע, 4 חודשים קשים, זה היה קשה, אבל ידעתי שהחלום שלי מחכה לי, היה טרופי. התקשרתי, הלכתי לרעיונות, בסוף, אחרי 4 חודשים, הגיע הטלפון. אני מרים את הטלפון, חברת אינטרפוקוס מחפשת עובדים. הלכתי לרעיון שלהם, פגשתי, הלכתי לרעיון אצל מנהלת משאבי אנוש. סיפרתי לה על החלום שלי שהיא טרופי, היא ממש אהבה את זה. עברתי את הרעיון הזה. אחרי זה ראיין אותי ראש הצוות, בחור מאוד נחמד. אחרי זה ראיון אצל הסמנכ"לית, ראיון אצל המנכ"ל, ואחרי זה שלחו אותי לסדרת מבחנים בפינת ובגרפולוג. עברתי את כל המבחנים, כי ידעתי מה אני רוצה. ידעתי שהחלום שלי זה האי. הגענו. ידעתי מה החלום. זהו. פה אני עובד. פה אני מגיע כל בוקר. פה אני עובד. ואני יודע, כל בוקר, אני יודע שאני מתקרב יותר ויותר על חלום שלי. כמה זמן אתה עובד פה? 8 שנים. אהוד, מה עם הדוח? מתי הוא מוכן? כן, כן, זה עוד מה. מה שכן, שבוע הבא נוסע ל4 ימים לדיזלדורף, כנס ממשק מכונה. חלום, אה? לא עכשיו.